האייפון אמור לנחות בישראל בספטמבר, ובחברות הסלולר מגייסים נציגי שירות שהתמודדו עם ההסתערות הצפויה. אבל האם האייפון יסדר עבודה גם למפוטרי ההייטק? האייפון אמנם מגיע עם מצלמה, GPS ונגן מוזיקה, אבל זה רק הבסיס. יש עשרות אלפי תוכנות מיוחדות, אפליקציות, שאפשר להתקין על המכשיר בכל תחום. מאפליקציה שמדווחת על עומסי תנועה, כזו שתוריד עבורכם את המילים של השיר שאתם מקשיבים לו באותו רגע, או כזאת שתעזור לכם לספור קלוריות ולנהל יומן דיאטה. כיום קיימות אפליקציות בודדות בלבד בעברית, אבל לקראת הנחיתה הרשמית של המכשיר בישראל בספטמבר, חברות תוכן וחברות מסחריות כבר נמצאות בתהליך פיתוח מואץ. הבעיה היא שמתכנתי אייפון הם מצרך נדיר מאוד בארץ, ויש מי שכבר מנצל את הביקוש ופותח סדנה להכשרת מתכנתים. גיליתי גם שיש צורך בשוק מכיוון שיש הרבה מתכנתים מובטלים, ויש דרישה אדירה למתכנתי אייפון. צריך רק מישהו שיעשה בעצם את החיבור בין השניים וייתן להם דרך מהירה לעבור מתכנות רגיל נקרא לזה לתכנות לאייפון. מחיר הסדנה שתיפתח בעוד שבועיים במכון הטכנולוגי בחולון מגיע ל-3,495 שקלים. יקר, אבל בכל זאת השקעה משתלמת, בהתחשב בכך ששכר ממוצע של מתכנת אייפון מתחיל עומד על 14,000 שקלים בחודש. ובינתיים, על מה למשל עובדים מי שכבר כן יודעים לתכנת אייפון? זה הברקוד. ברגע שנכנסים עם הברקוד לסופר, רואים את המכולת שאתה נמצא בה, את הסופר שאתה נמצא בו. זה הרשימות שהיוזר מכין בבית, המשתמש מכין בבית. פה יש בעצם מידע על המוצר, סיכום שלו, מידע תזונתי, מחירים בחנויות הקרובות, דעות של משתמשים אחרים. את רוב האפליקציות הקיימות כיום אפשר להוריד דרך האתר של אפל או תוכנת אייטיונס. באתר אפשופר תמצאו את רשימת 100 האפליקציות הנמכרות ביותר. בראש הרשימה נמצאת אחת שמגדילה את יכולת הזום של המצלמה ועולה 99 סנט. אפליקציה מבוקשת נוספת היא כזו שמדווחת למשתמש על עברייני מין שגרים בשכונה שלו.